ראינו שני אנשים נשואים במכללה, שהיה ביניהם איזה קטע אינטימי. כמה רחלן אתה? שבנו לפינתנו שנקראת הרכילות החודשית. אני חושב שבנים פחות מתעסקים בזה. קצת. לא, אני רחלנית, אני רחלנית. אני ממש אוהב לרחל. נראה לי שיש בי את היצר הזה ואני מנסה לרסן אותו. גם אם אני רוצה לעבוד על זה נורא נורא חזק, אני עדיין בחורה, זה קשה לי. ברגע שמתחילה שיחה בקבוצה ומתחילים לדבר על מישהו, אני מרגיש קצת לא בנוח, כי... אתה יודע מה? אני חוזר בי. אם זה מישהו שאני לא אוהב... וואו, מלא. אם סיפרו לי משהו מעניין שביקשו שלא יגיד וכאלה, אז רק לבן אדם שהכי קרוב אליי. אני יודע שהיום אני מאוד מנסה להימנע מזה. כל בן אדם רוצה להשתפר בזה, אף בן אדם לא רוצה לעשות רע לבן אדם אחר. אבל מה לעשות? יש לנו פה. אז כשמישהו מרחל, אתה יודע שהוא סתם חרטה.